הבירה שלי תקועה חסומה, למלכה אין בית, היא גרה ברזניק. 5 ימים גשומים בשנה, ומוצף גם הכביש גם החדר. 5 ימים הפקקים עומדים, 5 ימים אנשים דחוסים, 5 ימים חלונות אטומים. וכל תלמידייך עומדים ברחוב ונושאים חברונם, 19 כבר קרוב, וכל תלמידייך שמחים. התחנה הבאה, לח"י, מעונות אידלסון. הבירה שלי תקועה חסומה, למלכה אין בית, היא גרה בעצם. 5 ימים לא כלואה בדיבר, בסופה שתלך קצת ברגל. 5 ימים מושבים בסיסים, 5 ימים מהדקים כיפים, 5 ימים חיידקים חפים. כל תלמידייך עומדים בצייה, מנסה בשירות מדעי המדינה, וכל תלמידייך עומדים. התחנה הבאה, שדרות צ'רצ'יל, הדסה, הר הצופים. התקווה שלי אביונה לנורא, למלך אין רב-קו, להדסה אין קרן. קו אחד לכולם, הוא דילג זה נורא, ועכשיו יחכה עם היתר, ונוסף עוד לעבוד רחוב עונה, ונשוב עירייה את השעה בשעה, ולא משנה למרחק הנסיעה, שעה וחצי קמפוס רחביה בתמונה שלה, אגודה שוב נפגשת בזמן שלה, אזור תחלון האוניברסיטה העברית, הר הצופים, תחנה אחרונה. נא ודאו כי לא השארתם חפצים אישיים באוטובוס ובתאי המטען. תודה שנסעתם אגד.